שלום, מקס. איזה פפיון יפה. שקה. שקה. טלה! מקס, כדאי לך לשמור את השקית. אפשר להכין מהשקית עפיפון נהדר. עפיפון? רעיון מצוין! מצוין! כדי להכין עפיפון, אתה זקוק לדברים הבאים. שני שיפודים ארוכים ודקים. נייר דבק. שקית ניילון בעלת דוגמה יפה. מספריים. טוש סימון. חוט קשירה או חבל דק ועיפרון. אפשר להתחיל? שקית לשרגה. אפשר. לפני שנתחיל, ילדים, בקשו עזרה ממבוגר בהכנת העפיפון. נתחיל בהכנת גוף העפיפון. נחתוך את הקצוות החדים של השיפודים, ובזהירות עם המספריים והשיפודים, הם חדים. כעת נניח את השיפודים זה על זה, בצורת פלוס. ועכשיו את השיפוד העליון נגרור מעט למעלה. כעת ניקח רצועה מנייר הדבק ונלפף את נקודת החיבור בין שני השיפודים. נמשיך. כעת נכין את העפיפון משקית הניילון. נגזור את השקית לשניים. נתחיל לגזור בצידה של השקית מהפתח העליון עד לתחתית. ומה עכשיו? עכשיו נפנה עם המספריים ונמשיך לגזור את התחתית עד לכיוון השני. ועכשיו? נמשיך ונגזור את הצד השני עד למעלה. יופי! עכשיו נפריד את שני חלקי השקית ונפרוס אותה. יואו! קיבלנו שתי יריות של שקית. באחת נשתמש עכשיו, ואת השנייה נשים בינתיים בצד. נניח את השקית כך שצידה הצבעוני יפנה כלפי מטה. ועל החלק הפנימי נניח את השיפודים. נוודא שהשיפודים לא יוצאים מהשקית. ועכשיו נסמן בטוש את הקווים המחברים בין קצות השיפודים. בסך הכל, ארבעה קווים. Ha ha ha.
ארבעה קווים. כעת נרים את השיפודים מהשקית ונגזור את השקית כמרחק שתי אצבעות מהסימון, ולא על גבי הסימון עצמו. לגזור מכאן? כן. ואחרון. ועכשיו נצמיד את השיפודים לשקית בעזרת נייר הדבק. מצוין. כעת נקשור את החוט לשיפוד התחתון, בקצה. כאן? בדיוק. כעת נמתח את החוט ונלפף אותו סביב כל אחד מקצות השיפודים. לקשור שוב? כן, ואל תגזור את החוט, הוא צריך להיות ארוך. בעזרתו מעיפים את העפיפון. ועכשיו נדביק את השקית לשיפודים. נהדק את קצות השיפודים היכן שנמצא החוט לשקית בעזרת נייר דבק. אחרון. הצלחתי! ועכשיו נדביק את השקית לשיפודים. נקפל את שולי השקית מעל החוט ונדביק אותה לשקית ברצועה ארוכה של נייר דבק. ככה? בדיוק. ועכשיו נמתח בעדינות את השקית לפני ההדבקה. השקית מתוחה. כל הכבוד. כעת נקשט את העפיפון. ניקח את היריעה השנייה של השקית ונגזור ממנה שלוש רצועות דקות, ואותן נגזור לשני חצאים. כן, בדיוק. ועכשיו נקשור את רצועות הניילון לעפיפון. את הראשונה נקשור לחוט צמוד לעפיפון, ואת שאר הרצועות בהמשך לחוט. Thank you.
אחרונה. כמעט סיימנו. כל מה שנותר לנו הוא ללפף את החוט סביב העיפרון. נתפוס את קצה החוט. ועכשיו נלפף את החוט סביב העיפרון עד שנגיע אל רצועת הניילון. עפיפון! איזה יופי של עפיפון חנת, מקס. כל הכבוד! והנה תזכורת איך מכינים עפיפון. חותכים את הקצוות החדים של שני השיפודים, מניחים אותם זה על זה, מושכים מעט מעלה את השיפוד העליון, ומקבים את הנקודות על ידי ליפוף רצועת נייר דבק. גוזרים את צידה של השקית מהפתח העליון עד לתחתית, ומהתחתית עד לקצה השני, ופורסים אותה. מניחים את השקית כשצידה הצבעוני כלפי מטה, ועל החלק הפנימי מניחים את השיפודים. מסמנים בטוש את הקווים המחברים בין קצות השיפודים. בסך הכל 4 קווים. מרימים את השיפודים מהשקית, וגוזרים את השקית במרחק 2 אצבעות מסביב לסימון. מניחים את השיפודים הקשורים על חלקה הגזור של השקית, כך שהצד הצבעוני יפנה כלפי מטה, ומדביקים אותם. קושרים את החוט לקצה התחתון של העפיפון, מותחים אותו ומלפפים כל אחד מקצות המקלות עד שמגיעים לחיבור התחתון וקושרים שם שוב. מקפלים את שולי השקית מעל החוט, מותחים בעדינות ומדביקים אותה לשקית ברצועה ארוכה של נייר דבק. חוזרים על הפעולה בחלקים הנותרים של השקית. לוקחים את החלק השני של השקית וגוזרים ממנה 3 רצועות דקות ואותן גוזרים לשני חצאים. קושרים את רצועות הניילון לעפיפון, את הראשונה צמוד לעפיפון, ואת שאר הרצועות בהמשך, לאורך החוט. ילדים, מה דעתכם לנסות דברים נוספים? תוכלו להכין משקיות ניילון עפיפון בצורת שמש, או עפיפון בצורת ציפור, או כל דבר אחר שתעלו בדמיונכם. לכל שלבי היצירה וליצירות נוספות, היכנסו לאתר שלנו. העפיפון שלך אף גבוה כל כך, מקס. להתראות ילדים.